לדוד משה הייתה חווה, אי-אי-אהו, ובחווה הייתה קיצה, אי-אי-אהו, ומנה פה ומנה שם, ומנה כל הזמן, לדוד משה הייתה חווה, אי-אי-אהו. לדוד משה הייתה חווה, אי-אי-אהו, ובחווה הייתה פרה, אי-אי-אהו, ומומו פה ומומו שם, ומומו כל הזמן, ומנה פה ומנה שם, ומנה כל הזמן, לדוד משה הייתה חווה, אי-אי-אהו. היום יש לי תוכנית מאוד מיוחדת בשבילכם. היום נגלה הרבה חיות חדשות, ונחקור את עולם הטבע. נפגוש את מנהל הקרקס הצרפתי, ז'אן קלוד פייר, ובפינת הליטוף עם דנה נפגוש את זקי הצב, ונלמד עליו הרבה דברים שלא ידענו קודם. גם נספר לכם על החיה שלא הכרתם, הארמדילו. אז יאללה, בואו נתחיל כבר, למה אנחנו מחכים? במה נתחיל, קוקו? אני רוצה לשמוע על הקרקס הצרפתי. היום ביקרתי בקרקס צרפתי, ובואו תראו מה גיליתי. וואו, בוא נראה מה יש פה. שלום. שלום, מי את? מי אתה? אני ז'אן קלוד, מי את? אני צופי, חוקרת הטבע הקטנה. מה אתה עושה? זה לקרקס של ז'אן קלוד ואני המנהל כאן עכשיו. ומה קורה פה בקרקס? ברוך השם, כרגע אני בדיוק מכין שם את האלפנטי להופעת פילים. ומה הפילים עושים בהופעה? הפילים עושים את ההופעה לגמרי. מה הם עושים בהופעה? הם לוקחים כדור ומשחקים כדורגל ולוקחים חישוק והם עושים על החידיק שלהם והם מאוד מוכשרים. וואו, ויש עוד דברים בהופעה? בטח, יש גם פודלים צרפתים כמובן, כן? שהם גם משחקים עם כדורגל וגם עומדים על הרגליים ולוקחים עגלה עם תינוקות ומסיעים אותם. יואו, זה נשמע ממש מעניין. אני מזמין את כל הילדים לבוא אליי לקרקס של ז'אן קלוד. בואו. שמעתם ילדים? כולם מוזמנים. אל תשכחו לספר להורים. au revoir. ביי ז'אן קלוד. ביי ביי. טוב, אני הולך לשחק כדורגל עם הפילים. לא, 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 לא. קוקו. אבל למה? שכחת? הגיע הזמן ללמוד על חיה חדשה. אוי, באמת שכחתי. אני כבר בא. הקוקו הזה, כזה שכחן. נו קוקו, כולם מחכים לך. אני בא, תבחינו בן אדם. אנחנו מחכים רק לך. הנה אתה. אולי תספר לילדים איזה חיה נכיר היום. היום נכיר את הארמדילו. הארמדילים שייכים למשפחת היונקים, ונודעים בעיקר בגלל שריונם והגוף החזק שלהם. אורכם הממוצע הוא כ-75 סנטימטרים. ישנם מספר מינים של ארמדילים, הנבדלים זה מזה במספר הפסים הנראים על שריונם. מקום מחייתם הוא יבשת אמריקה הרחוקה. הארמדיל ניזון בעיקר מזוחלים ומחרקים, ונוהג לחפור רבות בעזרת עופריו החדים. זאת כדי למצוא אוכל ולבנות לו מאורות מתחת לאדמה שם הוא ישן. ההגנה של הארמדיל היא אורו החיצוני, שמהווה שריון חזק. כשחש בסכנה, הארמדיל נוהג להתקפל ככדור. כשהוא מופתע, הוא קופץ גבוה באוויר. אוף, בא לי להיות ארמדיל. קוקו, אתה כבר תרנגול, אתה לא יכול להיות ארמדיל. קוקו עצוב. אני יודעת מה יעודד אותך. יהיה הכי כיף לכולנו אם נעבור לפינת הטבע של הילדה שלנו. והשבוע הביאה לנו חיה מעניינת במיוחד, צב היבשה. אני יודע מה זה צב. נכון מאוד. כולם מכירים מה זה צב, אך לא יודעים עליו הכל. ילדת הטבע תספר לכולנו את מה שאנחנו לא יודעים. שלום ילדים, השבוע הבאתי חיה שכולנו מכירים. אולי ראיתם אותה בטיולים עם ההורים. השבוע נלמד עליה כמה דברים חדשים. זהו צב היבשה. הוא חי רק על היבשה והוא הזן הנפוץ ביותר במדינת ישראל בה אנו חיים. הצב אוכל בעיקר צמחים, אך יאכל כמעט כל מזון שניתן לו. פירות, בשר ולחם. אך לא כדאי לעשות זאת, כי זה יכול גם להזיק לו.
את גילו של הצב בשנים הראשונות אפשר לדעת לפי מספר הטבעות המקיפות את שריון הגב שלו. איך תדעו אם הצב שלפניכם הוא בן או בת? אצל הצב הבן אפשר לראות שקע בבטן. אצל הצבה הבת אפשר לראות בליטה בבטן. הצבה הבת מטילה 3 ביצים עד 5 בגומה שהיא חופרת באדמה. לאחר שהיא מטילה את הביצים, היא עוזבת את הביצים ולא נשארת לדגור עליהן. כעבור 3 חודשים בוקעים הצבים הזעירים ושריונם עדיין רך. רק אחרי כמה חודשים שריונם מתקשה. בעונת החורף צב היבשה מתחפר באדמה וישן שם חודשים ארוכים. יש כמה דברים שחשוב לדעת כאשר פוגשים צב בטבע. קודם כל חשוב לזכור שאסור בשום פנים ואופן להפוך את הצב על גבו. זה אולי נראה לנו משעשע, אך הצב לא יכול להתהפך חזרה. אם הצב לא יתהפך חזרה, הוא עלול למות כך. דבר נוסף שחשוב לדעת הוא שלא כדאי לקחת את הצב הביתה, בגלל שבטבע יש אוכל מתאים וחברים שאיתם הוא חי. אם פגשתם בצב בטבע ונגעתם, חשוב מאוד לזכור לשטוף ידיים לאחר מכן. הצב אומנם בריא, אך הוא יכול להעביר לנו הילדים כל מיני מחלות לא כל כך נעימות. מקווה שנהנתם. בשבוע הבא נלמד עובדות מעניינות על האוגר, ועד אז שיהיה לכולם שבוע מצומצם. ביי! קוקו, מה אתה עושה? אני מנסה לראות בין כמה אני. אבל קוקו, אתה לא צב, אתה תרנגול. אתה לא יכול לדעת בין כמה אתה לפי הגב. קוקו. אוף, אני רוצה להיות צב. קוקו, אתה כבר תרנגול. אתה לא יכול להיות צב. קוקו עצוב. אני יודעת מה יעודד אותך. היום אתה תבחר את הוידאו מהבית שלנו. באמת? איזה כיף לי. אני הולך לבחור. מיד אחזור. מעניין איזה ילד או ילדה מהבית יספר לנו היום על חיית המחמד שלו. קוקו, אתה בא? כן, אני באה. את מי בחרת היום? אני בחרתי בילד חמוד בשם יובל, שיספר לנו על הכלב המתוק שלו, לואי. אני כבר לא יכולה לחכות. אז בואי נראה. ואני בן 4. לואי בן 2. אני יותר גדול מלואי. לואי אוכל וישן ושותה, וזה כל מה שהוא עושה. הוא כמו תינוק. הוא חמוד, כלב טוב, ואני אוהב אותו. אני משחק איתו. הוא אוהב אותי ואני אוהב אותו. איזה חמודים. אם גם אתם רוצים להופיע יחד עם חיית המחמד שלכם בתוכנית, שילחו לנו מייל לצופי.com. זהו ילדים, סיימנו להיום. שיהיה לכולם שבוע מעניין במיוחד. ביי! נלך לשוק. מה נקנה? אצא לי השוקה, תרנגול קטן אקנה לי. התרנגול קוקורי קוקו, הוא יסמר עד אור הבוקר. אצא לי השוקה, כלבלב קטן אקנה לי. הכלבלב, התרנגול קוקורי קוקו, הוא יסמר עד אור